שלום לכל הצופים במצגת שלי. המצגת שלי עוסקת בסיפור אישי. השם שלי יאיר גיל, אני יליד הארץ, אני יליד פלסטינה, למעשה נולדתי איזה שנתיים לפני קום המדינה. התחלתי לטוס למעשה אחרי 10 שנים בצבא, היה לי פרופיל נמוך ולא קיבלו אותי לקורס טייס, וגם הסתבר לי שאני מקיא בטיסות ובכלל התעלמתי מזה. גיליתי את עולם התעופה רק ב-1975 אחרי שכבר הייתי משוחרר שנה מהצבא. מאז עברו 50 שנה, צברתי בהם קרוב ל-4,300-4,400 שעות טיסה. אני אספר לכם היום אודות המטוס הזה. אני בניתי אותו, לא בניתי אותו, יצרתי אותו. כל חלק וחלק שאתם רואים כאן בחוץ, למעט הפרופלור, כמובן גם בפנים יש הרבה חלקים שאני לא נגעתי, אבל כל הגוף יצרתי אותו במו ידיי מחומרי גלם. כאן אתם רואים את המטוס הזה מעל ימת ויניבגו באושקוש ויסקונסין, נרחיב את הדיבור על זה בהמשך. המטוס הזה נקרא מטוס קנארד בגלל שהגובה שלו נמצא מקדימה, אין לו זנב כמו במטוסים רגילים. בכלל מטוסי קנארד זה דת אחרת מאשר מטוסים רגילים. יש יהדות ונצרות, מוסלמים, יהודים, גם יש מטוסי קנארד ומטוסים רגילים, קונבנציונליים. זה מטוס לא קונבנציונלי. למה קנארד? אם אתם ראיתם את הסדרה של וולט דיסני על הברווז המכוער שלו, מקדימה יש לו מין שפם, זאת אומרת המקור שלו מתרחב, בצרפתית לברווז קוראים קנארד, העתיקו את השם למטוסים האלה. אז על מה אני אספר לכם היום? אני אספר לכם קצת על אושקוש, ממש על טיפה, על הפרויקט, איך שיצרתי את המטוס הזה, הוא עשוי מחומרים מרוכבים, אפרט בהמשך. טסתי איתו לארצות הברית, לאושקוש, אז אני אספר לכם קצת על הטיסה, על ההכנות לטיסה, במהלך הטיסה, ובסוף אולי אספר לכם טיפה על הפרויקט החדש. ב-1994 אני ביקרתי באושקוש, חבר הזמין אותי פעם ראשונה, ומאז אני מופיע לשם כל שנה. כל שנה בסוף יולי אני מגיע לשם, אם אני לא מגיע הם לא פותחים. על מה מדובר? זה פסטיבל תעופה הכי גדול בעולם. במהלך שבוע יש שם 750,000 מבקרים. בתוך השדה עצמו יש כמה אלפי מטוסים חונים, בעיקרם מטוסי בנייה על ידי חובב. אבל יש שם הרבה מטוסי ג'נרל אביאשן של אנשים שהגיעו וחונים בשדה לצורך האירוע. זה מתקיים בשבוע האחרון של חודש יולי. בכל שנה, בשבוע האחרון של יולי, מביאים שם, כמו שאמרתי, זה 750,000 איש. אני אראה לכם איזה סרטון קצר של 2 דקות, שהוא מדגים, מסביר מה זה אושקוש. תנסו להתרכז. זה צולם לקראת אושקוש 2020, שהתבטל, למעשה הייתה הקורונה, ואושקוש ב-2020 לא התקיים. בין היתר מציגים שם המטוסים, יש גם לפעמים תצוגה של איזה מטוס או שניים ממלחמת העולם הראשונה, אם אתם ראיתם בסרטים כל מיני מטוסים כאלה של הטייס או יש לו מקלען עם מקלע כזה חיצונית, מטוסים סופר קלים, לפעמים יש שם, אבל מה שבטוח
יש שם מטוסי וורברד, מטוסי מלחמת העולם השנייה, אולי אפילו מלחמת קוריאה. בתצוגה כאן טסים 3 מטוסים, ה-F-22 החנקן שאחריו התחילו לייצר את ה-F-35 למעשה, את ה-F-22 לפי מיטב ידיעתי הפסיקו לייצר. זה מטוס הסייבר, היה צריך להיות לנו כזה בחיל האוויר, אבל הם לא הסכימו למכור לנו, ואז אנחנו קנינו את המסתר הצרפתי. זה ה-P-38 לייטנינג, מטוס ממש אחד המהירים במלחמת העולם השנייה. הם מציגים בשטח, בעיקר התערוכה הזאת מבוססת על מטוסים בנייה על ידי חובב. כאן יש שטח חנייה שעומדים כאן כמה מאות מטוסים של בנייה על ידי חובב. זה מטוסי קנרד, זה לונג איזי וזה קוזי כמו שלי. למעשה הקוזי מבוסס על הלונג איזי הזה. הלונג איזי הזה הוא 2 מושבים אחד אחרי השני. כאן אני לא זוכר, אני לא בטוח שזה קוזי 3 או 4. אם זה 3 יש לו מקום אחד מאחורה ו2 מקדימה, בקוזי 4 זה 2 ו2. כאן אפשר לראות מטוסי RV, שלמעשה יש הרבה יותר מטוסי RV כי יותר קל לבנות אותם, הם מגיעים כקיט. המטוסים האלה זה מטוסים שהבן אדם צריך לייצר כל חלק וחלק בנפרד. מי עומד מאחורי המטוסים האלה? עומד בן אדם, היום הוא בן 83 כמדומני, שמו ברט רוטן. הוא הבן אדם הכי משפיע על התעופה בששת העשורים האחרונים. אם אתם זוכרים, יש קבוצה בראשות של פול אלן שהיה ממייסדי מייקרוסופט וריצ'רד ברנסון מהבעלי וירג'ין גלקטיק, שהם זכו בפרס של $10 מיליון שהם יצאו עם חללית אזרחית ראשונה לחלל. הרעיון של ברט רוטן, התמונה הזאת זה חללית, זה ציור, זה החללית השנייה, וירג'ין נייט 2, משהו כזה. הרעיון שלו שהוא לא משגר אותה מהקרקע, הוא מרים אותה לאוויר באמצעות המטוס הזה שנקרא סטרטו לנצ'ר. מכאן, מקצה אחד לקצה שנה, מה שנקרא מוטת כנפיים, יש לו 117 מטר. אין מטוס יותר רחב ממנו. המטוס היחידי, האיירבס 380, הוא סביב 70 מטר או משהו כזה. זה 117 מטר. אל תשאלו אותי איפה יושבים הטייסים בעת הטיסה. בכל אופן, תולים את החללית כאן, המטוס הזה מרים אותה ל-27,000 רגל, ומשם משגר אותה לחלל. ככה הוא חוסך רקטות וכדומה. בשנת 2003, אני ביקרתי באושקוש ונתקלתי במטוס הזה, במטוס הקוזי הזה, התלהבתי מהצורה, ובעקבות איזו התערבות החלטתי לייצר אותו. אז כעת אני אספר לכם קצת על הבנייה של המטוס. המטוס הוא לא עשוי מאלומיניום, הוא עשוי מפיברגלס. פיברגלס לא מה שעשו את הסוסיתא, אלא פיברגלס תעופתי. משתמשים בכל מיני חומרים חדישים, שאני אישית לא הכרתי אותם ולא ידעתי עליהם מאומה. צריך היה ללמוד כל מיני חומרים ודבקי אפוקסי, זה לא אפוקסי 5 דקות או 10 דקות שאתם קונים בחנות חומרי בניין, זה אפוקסי שמערבבים אותו ברמה דיוק גבוהה עם משקולות של גרמים, והוא לא מתקשה במקום. יש אפשרויות להשיג אפוקסי שמתקשה מתחיל להתקשות, שאי אפשר לעבוד איתו יותר, אחרי חצי שעה, אחרי שעה, אחרי 4 שעות, ותופסים את החוזק שלהם אחרי 24 שעות וכדומה. הייתי צריך ללמוד כל מיני הריגים של קרבון, של פיברגלס ושל קבלר.
כאן מה שאתם רואים, בשנת 2003, למעשה כשיצאתי מהתערוכה, החלטתי להתחיל לבנות. אז הגיעו אליי אינפורמציה איך להתחיל לבנות, שעדיין לא קיבלתי את התוכניות. אז כאן אני מייצר כאן למעשה את שני צידי התא. אני מייצר לפי התוכניות שמסרו לי מין תבנית שהיא גורמת לצידי המטוס, שמאל וימין, להיות כמורים, כמו שיצטרכו להיות בסוף. זה עובר ציפוי של פיברגלס. למשל, הדברים האלה, כאן יושב היד של הסטיק. אז זה צד ימין, סליחה, וזה צד שמאל. הסטיק הוא צידי, הוא לא באמצע, אז כאן יש שקל. זה הפסים האלה, זה בדים, זה בד אריג סינתטי, שאני עושה אותו בזמן העבודה ואני תולש אותו, קוראים לזה פיל פליי, ואז נשאר פה שטח מחוספס ולא צריך לעבוד עם נייר זכוכית ולקלקל את הפיברגלס עצמו. כאן יש שני פסי עץ, שבסך הכל אין להם תפקיד חוזק, אבל הם מיועדים שעליהם אפשר לעשות כל מיני הרכבות. שואלים אותי על האומים האלה? הייתי פעם קבלן חשמל, ונשאר לנו מאיזה פרויקט של תאורה. אלה הצדדים של המטוס. עכשיו, ביניהם צריכים לבוא כל מיני משטחים, קוראים להם חציצים. החציצים נראים ככה, זה למעשה חומרים שעשויים מ-PVC, קצף של PVC, שבמצבו הנוכחי הוא בערך חוזק של קרטון, אולי טיפה יותר. ועל זה, כאן אני כבר גנבתי תמונות מהפרויקט החדש, אז אני ככה לא עשיתי את הראשון. בכל אופן, זה הריגי פיברגלס התעופתי, שהם הולכים ומצפים את החציצים השונים. אני אראה לכם דוגמה של חציץ, זה חציץ אומנם, לוח המכשירים. זה הצד האחורי, כאן זה כאילו לכיוון הטייס, סליחה, זה לכיוון הטיסה, כאן יושב, זה הרגליים שיכנסו כאן, הרגליים של הנוסע והרגליים של הטייס. ואני עושה את זה הפעם בשיטה שונה לגמרי ממה שהוא מלמד, אני עושה את זה בוואקום. לא אסבך אתכם את העניין, אבל כאן למעשה אני עושה את הצדדים שבהם מתקפל כאן הנסע הקדמי, הוא מתקפל לבפנים, זה כאן נסע היחידי שמתקפל וההסבר יבוא בסוף. אם אתם זוכרים שיש לנו שני צדדים והחציצים האלה, אז אנחנו לוקחים את שני הצדדים, מחברים אותם ומדביקים את החציצים בפנים ולמעשה מקבלים את תא המטוס. בלי קרקעית, הקרקעית היא נראית כך. זה גם כן מין פלטה שעשיתי עליה כל מיני הגבעות של פוליאוריתן מוקצף על גבי שכבות של דוויניסל. הכחול הזה קוראים לו דוויניסל והצהוב זה פוליאוריתן מוקצף. על כל זה עשיתי פיברגלס. כל זה אני לוקח ושם על הגוף שראיתם קודם, ככה זה נראה. אני מדביק אותו, ואני מניח אותו כשזה נדבק. אני בא ואני מעגל, חותך קודם כל בצורה גסה עם סכין יפני, את כל האורך, ואז אני עם נייר זכוכית מעגל את הצורה. זה נראה למעשה כבר כשזה מעוגל, זה נראה ככה. אני עושה כאן כבר ציפוי פיברגלס, זה פיברגלס חד כיווני, עם הסיבים שלו הולכים בצורה כזאת ובצורה כזאת, שתי שכבות. אתם רואים כאן גם אנטנה. בגלל שאנחנו עובדים עם פיברגלס, הפיברגלס מאפשר מעבר של קווים מגנטיים, והוא מאשר את הגלי רדיו. לא חייבים לשים את האנטנה החיצונית, ואז המטוס נשאר חלק, לא רואים אנטנות בולטות. מה שאני רוצה להסב את תשומת לבכם עוד זה לגושי קלקר האלה. אתם רואים את הגושי קלקר האלה? זה קלקר תעופתי, כחול, וממנו אני חותך ויעשה את הכנפיים בהמשך, כשאתם תראו.
דבר נוסף שאני רוצה להראות לכם, כאן רואים, אם אתם יכולים לשים לב, יש מין חריץ כזה, גם בצד הזה וגם בצד השני. כאן מרכיבים קורה ראשית, שאליה מתחברות הכנפיים, ובצד הזה כאן בונים מכלי דלק גם שם. אז הקורה הראשית, אני מייצר אותה כאן. אתם יכולים לראות את הקורה הראשית, היא כבר בשלבים הסופיים שאני סיימתי אותה. זו קורה חלולה, כולה עשויה פיברגלס. ואתם אמרתי שיש מכלי דלק, אז הנה מכלי הדלק. כאן כבר הקורה היא מורכבת, אתם רואים את הקורה הזאת שעשינו קודם, היא מורכבת בתוך גוף המטוס, וכאן אני מייצר מכלי דלק, כאן הדלק יושב ממש בתוך זה. התא הזה זה תא שמיועד לחפצים, במטוס החדש אני כבר הפכתי אותו גם למכל דלק. הצינור הזה זה צינור שמוביל אוויר לתוך התא הנשם של הדלק. הדבר נוסף שאני רוצה להראות לכם, אם אתם זוכרים את הבלוקים שהראיתי לכם, אז הבלוקים האלה שהראיתי לכם כחולים, אני לוקח, חותך אותם על ידי חוט לאט, ומייצר כנף למעשה מקלקר. אבל אני מניח כרגע, אני מניח חצי כנף, את החלק האחורי שלה, אם אתם רואים את החריץ הזה, פה אני מייצר קורה, ורק אחר כך אני מדביק את החלק האחורי. אז זה נראה ככה, ככה נראית הכנף הסופית. זאת הקורה שעשויה מפיברגלס, כאן החלק הקדמי, כאן זה, כאן החור הזה מיועד בשביל להשחיל את הברגים שתופסים את הכנף אל הקורה שהראיתי לכם קודם. יש עוד בורג בצד הזה. וכך נראית למעשה הכנף כשהיא מצופה פיברגלס. למה זה כהה כאן? כי כאן יש הרבה מאוד שכבות של פיברגלס, חד כיווני. כיוון הזה בלבד. ככה נראית הכנף כשהיא גמורה, עדיין אין לה את הכנפונים בקצה, וכך נראית הכנף שהיא כבר הסתיימה, עברה צבע יסוד, מוכנה לצבע סופי. אתם זוכרים? כאן מכניסים את הברגים אחד מכאן ואחד מלמטה, שתופסים את הכנף לחורה. כאן יש עוד חור שכאן מכניסים את הבורג, זה יושב על 3 ברגים. ברגים בעובי של יותר מחצי צול, חצי צול נדמה לי, או 5 מיניות, לא בטוח. כאן חתכתי מתוך הכנף את ההגה, את המאזנת. ונעבור ללוח המכשירים. ככה נראית אחת הוורסיות של לוח המכשירים. למעשה נדרשתי לעשות לוח מכשירים מפיברגלס. עשיתי אותו מפיברגלס, וזה לא מצא חן בעיניי, החלטתי לעשות אותו מאלומיניום. אז עשיתי אותו מאלומיניום, והייתי צריך לרתך את החלק הזה המוגבע מכל הפלטה לזה, ואז הבן אדם שריתך לי את זה טעה במילימטר, והמכשיר הזה לא יכול היה להיכנס. אז עשיתי אחד חדש, זה האחד חדש, וכאן אני טעיתי. הגמר שלו לא ישב עם המכשיר הזה איך שאני רוצה, וזרקתי גם את הלוח הזה, וכאן אני מראה לכם כבר את הלוח הסופי. כך נראה הלוח הסופי ממש בעת הטיסה לארצות הברית. כאן אתם רואים את גוף המטוס, הוא הסתיים, נגמר, צבוע צבע יסוד, ורואים כאן כמה דברים. זה כאן הנסע הקדמי שהוא מתקפל ונכנס, אם אתם זוכרים שהראיתי לכם פלטות שבהם מתכנס כאן הנסע, לא רואים אותם כאן. זה, קוראים לזה לנדינג ברקס, מעצור נחיתה, זה סוג של מדף. במטוסים רגילים יש מדפים, במטוס הזה יש לנדינג ברקס. כאן למעשה יושב כאן הנסע הראשי, זה כאן יושבים הצירים שלו, זה החתיכות היחידות, כמעט יש איזה כמה יחידות שעשויות מאלומיניום, זה אחד המקומות. כאן בעתיד יישב המנוע, וזה כניסת האוויר למנוע, זה נקרא נקה-סקופ. במטוס החדש אני בכלל שיניתי את זה, האוויר הזה שנכנס מפה מיועד לקרר את המנוע בצורה שלא מוצאת חן בעיניי, ואני שיניתי את השיטה.
עכשיו המטוס הזה הוא צריך לקבל אישור לטיסה. אני צריך ללכת למינהל תעופה אזרחית, בזמנו היום קוראים להם רשות תעופה אזרחית, ולהראות להם, להסביר להם למה יאשרו לי את המטוס. אז נפגשתי עם האנשים שם, והם אמרו לי, תביא לנו בבקשה את החישובים. פניתי למתכנן האמריקאי, אמרתי לו, תביא לי את החישובים, הוא אמר, מצטער. ה-FAA אישר את זה, ה-Federal Air Authority האמריקאי אישרה אותו, אני לא צריך להביא לך שום דבר ולא תקבל כלום. המטוסים האלה טסים וזהו זה. פניתי לרטה, לאיש המהנדס האחראי על זה, וסיפרתי לו את זה, והוא אומר לי, אני אבדוק, והוא בדק, הוא חוזר אליי, הוא אומר לי, כן, אתה באמת צודק, אתה לא צריך להביא לנו חישובים. אבל הוא אומר לי עכשיו בתור חבר, בשיחה חברותית, הוא אומר לי, תגיד לי, מי יטוס על המטוס הזה? אני, הוא מראה על עצמו, או אתה תטוס? את מי מסתכן כאן, אני עליו או אתה? אז אני אמרתי לעצמי, וואלה, הוא צודק. הלכתי וחשבתי, ואז החלטתי שאני עושה ניסוי העמסה, והעמדתי את המטוס אצלי בבית מלאכה, העמדתי אותו הפוך על גבי שתי נקודות שאוחזות אותו, והעמסתי עליו משקל של טונה על כל כנף. טונה על כל כנף. העילוי מגיע לא רק מהכנפיים, העילוי מגיע גם מהכנרד, גם מהגוף, אבל אם אני מדבר על 3.8G, שזה מה שמותר לו לטוס, אז זה בערך, אם אני מעמיס טונה על כל כנף, זה בערך המשקל, העומס שמדמה 3.8G. אני צריך לגבות מהם כסף מהחבר'ה האלה שאני מפרסם אותם כאן, י"א חומרי בניין בקדימה. וסיימתי את המטוס, גם כאן היה איזה קוריוז, הבן שלי, אחד הבנים שלי אמר לי, יש לי 4, אמר לי, אבא, אתה רוצה, אני אסדר לך הובלה. אמרתי לו, אני מסתדר עם ההובלה. ופניתי באמת לאיזה מוביל, ואומר לי, הכל בסדר, אני אבצע לך את ההובלה והכל, ותיאמתי כניסה לשדה דוב, שם ביצעתי את הטיסות ניסוי, ומגיע היום, הכל מתואם. אני פונה לבן אדם בשעה 12, אומר לו, תבוא להעמיס בשעה 6 את המטוס, וניסה, אומר לי, לא, אין לי אישור מהמשטרה, גמרנו, אני לא יכול לעשות לך את זה. וואו, נפלו פניי, פניתי לבן שלי, ואמרתי לו מה הוא עושה, הוא אומר לי, אבא, אני מסדר לך. ואכן בועז צדק, הבן שלי שמו בועז, הוא הביא 2 מכוניות גרר של רכב, של אנשים שהוא מכיר, בשעה 6-7 בערב העמסנו את המטוס על גרר אחד, את הכנפיים על גרר שני, ואודרוב יצאנו לשדה תעופה. ואני אספר לכם גם קצת על הטיסה לאושקוש, ואיך היא נולדה ולמה. סליחה. ב-1993 כבר הייתי טייס כמעט 20 שנה, והיה לי מטוס דו-מנועי עם שותפים, מטוס פייפר סנקה, מה שכן היה צריך להיכנס שם דחוס. 5 נכנסים דרך הדלת הקדמית, מתיישבים, לא יכולים לזוז, ועוד 2 בדלת האחורית נכנסים, לא יכולים לזוז. ואחרי שטסנו עליו לפחות איזה 8-9 שנים, החבר'ה אמרו, בואו נעלה את הרמה, ואז טסתי לארצות הברית לבד. בהתחלה טסתי עם אשתי, זה לא הסתדר, היא רצתה לטייל, אני לראות מטוסים, חזרנו לארץ, טסתי עוד פעם. לפני זה קיבלתי כל מיני תמונות מכאלה שמוכרים את המטוסים שלהם, באתי לארצות הברית לבד, לקח לי בערך חודש אחרי שראיתי 30 מטוסים כאלה שונים, ועד שבחרתי את המטוס הזה, מיליתי בו דלק והטסתי אותו לארץ ב3 ימים. זו חוויה שקשה לתאר אותה. טיסה, משהו מיוחד, עשיתי ב3 ימים חצייה של האוקיינוס, קודם כל טסתי עד למקום בקנדה,
שממנו מתחילים לחצות, טסתי להם האזורים, משם לפלמה דה מינורקה ומשם לישראל. כשנחתתי בישראל, אני אמרתי לעצמי, וואלה, אני מוכר את המטוס הזה, הולך לקנות אחד חדש, רק בשביל לבצע את הטיסה הזאת. זה לא יצא לפועל, וזה נעלם. בכל אופן, כשהתחלתי לבנות את המטוס הזה, את הקוזי, כל הזמן אני אמרתי לעצמי, אני אטוס איתו לארצות הברית. כל הזמן אמרתי, אני אטוס איתו לארצות הברית, ובניתי אותו במשך 3.5 שנים, ובאמת הגיע הרגע, ואני הבזרתי אותו עם איזה מאכל דלק שחבר השאיל לי, במקום 2 נוסעים מאחור הדלק, בשביל להגדיל את השעות האפשריות לשהייה באוויר. במאכלים הרגילים היה 54 גלון, ובמאכל הזה עוד 35 גלון, 32 גלון, סליחה. ובסך הכל זה היה צריך לתת לי איזה 8 שעות טיסה בטוח, ואולי קצת רזרבה. אני לא מתכוון לטוס 8, אבל שיהיה לי רזרבה. אני רוצה שתשימו לב שהצד הזה של המאכל הוא שטוח, חלק, ישר. אני לא מדבר כרגע על הצדדים, אני מעשה את תשומת לבכם שתראו כרגע זה חלק ישר, למה אני רוצה להראות לכם משהו בהמשך. המאכל מוציא את הדלק מאיזה צינור שהוא נמצא למטה, אבל הצינור הזה זה צינור שאני מחבר אותו החוצה, והוא הנשם, הוא מקבל, למעשה דוחף לו לחץ אטמוספרי ונוסף, כי הוא מופנה לכיוון הטיסה. יש לי כמובן משאבה שגם סוחבת את הדלק, אבל זה אני קורא לו נשם לפחות, כי אי אפשר לרוקן את המאכל אם אין לו מקום של כניסת אוויר. והגעתי לתכנון. אם אתם זוכרים את הטיסה שקניתי מטוס פייפר נאברו והטסתי אותו ב3 ימים, לא היה זמן אפילו לתכנן, קיבלתי תוכניות וביצעתי את הטיסה. כאן אני כבר יודע שנה שלמה שאני רוצה לבצע את הטיסה הזאת. ואני יכול להתכונן עליה. אז היום יש לנו מה שנקרא המפות של גוגל, ואפשר לתכנן את הכל. אז אם אתם לוקחים בן אדם ממוצע שהוא לא טייס ולא נווט, ומעמידים אותו בחוף הים בתל אביב, שואלים אותו איך טסים לניו יורק, הוא יצביע לכם ניו יורק נמצאת מערבה מפה. זה נכון, אבל זאת הדרך הארוכה. מי שמבין קצת בנווטות, יש לנו מושג שנקרא מעגל גדול, מעגל קטן. המעגל גדול זה הדרך הקצרה על גבי כדור הארץ. אם אני לוקח את הקו הצהוב הזה, זו הדרך הקצרה. אם אתם טסים לפעמים באל על או באיזה חברה, אתם רואים למעשה שהוא לא טס ככה, אלא הוא טס בצורה הזאת. וזה הנתיב הקצר, אבל אני לא יכול להישאר עליו, וביצעתי את הנתיב האדום. למה האדום? דבר ראשון, אני רוצה להימנע, דבר ראשון אני צריך שיהיה לי את הדלק בדרך, שדות תעופה שמתאימים לי, כי המטוס הזה צריך שדה ארוך, ושיהיה דלק. אז דבר נוסף, אני מכיר את כל האיים האלה, הייתי בהם בעבר, הייתי בהרבה נקודות כאן כבר בעבר, אז זה גם סיבה נוספת, והסיבה הנוספת זה פחות, אם אני צריך לטוס כאן, יש לי הרבה מדינות, כל אחד לקבל אישור, לשלם לה כסף והכל, וכאן פחות. אז טסתי, זה הנתיב שלי לטיסה למעשה, הקו האדום. האזור הזה אני אספר לכם בהמשך. וביום השין, בשעת השין, בשדה דוב, התארגנתי לטיסה, זה ממש דקות לפני שאני יוצא לטיסה. והמראתי, למעשה, אמרתי למשפחה שאני טס לרודוס. ביום הראשון טס לרודוס, זה מרחק של בערך 420 מייל מישראל, מתל אביב, ואני טסתי, ואתם רואים את העננים האלה בדרך, לפעמים זה משהו, התחלה של משהו, לפעמים זה סוף משהו, ולפעמים זה סתם איזה משהו באמצע. זה היה סתם משהו באמצע, ולמעשה רודוס נראה ככה, נקי וכדומה. ואני רואה שהכל, המזג האוויר הוא תקין, הדלק, יש לי מספיק דלק, הפרמטרים של המנוע, הכל עובד תקין,
אז יאללה, מה פתאום שאני אנחות ברודוס? אני אמשיך לקורפו. כפי הנראה מי שהתקשר מהבית שלי, מהילדים שלי, אחד מהם לפחות טייס, התקשרו לברר למה אני עוד לא נחתתי ברודוס, לא הבינו בכלל עד שהסתבר להם שאני טסתי עד לקורפו, וכאן אני נחתתי בקורפו. קורפו זה אי צפוני, כזה יותר מול אלבניה, אחד האיים היפים שאני אוהב, הייתי שם איזה 70 פעם. ככה נראה שדה תעופה של קורפו, היום הזה היום אובך, רעות חרא, אבל זה אחד השדות הכי יפים לנחיתה, אתם רואים את כל המפרץ הזה עם כנסייה כאן וכדומה. ככה נראה לוח המכשירים. אחרי שאני הייתי בקורפו, אני טסתי, הייתי צריך למעשה לטוס מכאן ישירות לקורסיקה, לחצות כאן בטיסת מכשירים. אני יושב במטוס ואומרים לי, אדוני, אין לנו עוד סלוט בשבילך, אתה לא יכול להמריא, לא יכול להמריא, אז ייקח כמה זמן, תמתין. אמרתי, אתם יודעים מה, תודה רבה, אני רוצה לטוס ב-VFR, בטיסת ראייה, ואז הוא נתן לי אישור המראה ישר, והתחלתי לטוס, אבל אני לקחתי דלק במקור, שאני טס מקורפו ישירות לקורסיקה. ולא שאני צריך לעבור כאן מעל סיציליה וכל העקב של המגף של איטליה. וכשהגעתי לכאן ראיתי שיש רוחות 60 קשר רוחות אף ועוצרים את המטוס, שזה לוקח לי, מעריך לי את הטיסה בעוד איזה שעה, וחששתי שאני לא יספיק לי דלק, אז נחתתי כאן באיזשהו שדה תעופה באיטליה, תדלקתי, וככה טסתי לקורסיקה. לא עשיתי את הנתיב הזה, כי באזור הזה כבר ביקשתי מהבקר שירשה לי טיסה ישירה, אומר לי תאפס ל-11,000 רגל, יש שם ערים גבוהים, ונחתתי בקורסיקה. קורסיקה, כידוע לכם, זה האי של נפוליאון. אגיד לכם עוד מילה, מצאתי שם מלון, נכנסתי למלון, והייתי די סחוט, הלכתי לישון, ובבוקר אני מתעורר, מתלבש, מכין את עצמי, יורד לחדר אוכל, השפה השלטת בחדר אוכל עברית. צעקות, דיבורים, מה מסתבר? איזה 100 פרופסורים באו בעקבות נפוליאון בנפרטה. עוד אחד, פגשתי באי קורסיקה את הבחור הזה, זיכרונו לברכה, הוא בין הראשונים שבנה את המטוס הזה, הוא יצא לטיסה, לא המיס אותו נכון, הזדקר ונהרג, אני לא זוכר, הוא נהרג לבד בטיסה. אחרי שהייתי בקורסיקה, הייתי צריך לטוס, לחצות את כל צרפת ולנחות על יד תעלת למאנש בעיר שנקראת לה טוקה. לה טוקה על הצד הצרפתי של תעלת למאנש, וטסתי, ואז מודיעים לי באזור ניס, הבקרה אומר לי, תשמע, מצטערים, אבל יש למטה אימונים צבאיים. אז אתה צריך לעקוף את הדבר, יש לך שתי אפשרויות, או לעקוף את זה מסביב, או לטפס לגובה 13,000 רגל. אמרתי לעצמי, קודם כל, אני רוצה לנסות את המטוס ב-13,000 רגל, ואכן טיפסתי ושמתי חמצן באף, כי בגבהים האלה כבר האוויר קצת מדולל. אם אתם זוכרים, הראיתי לכם את המכל דלק הזה, והראיתי לכם שהדופן הזאת היא חלקה וישרה. אתם רואים כאן, היא מנופחת. מה שלמעשה, ככל שעולים בגובה, האוויר לוחץ בפנים, טק, מתנפח, עושה בום, הלב יורד לתחתונים עד שהבנתי מה קורה. וכאן אני בגובה 13,000 רגל, ובהמשך יש לי גם מזג אוויר, אני טס מעל העננים. טסתי מעל העננים, ובשלב מסוים נאלצתי לחדור דרך גשם ולרדת לנחיתה בלה טוקה. אחר כך פתרתי את הבעיה חדרו לי מים גם לתוך התא. מלה טוקה הזה אני המראתי לצפון סקוטלנד, מקום שנקרא וויקס. נחתי בשדה תעופה וויקס, ממש בקצה הצפוני של סקוטלנד, והייתה לי גם תקלה שם, שברתי את הקן נסע,
תיקנתי אותו. בכל אופן, בשדה תעופה הזה פגשתי את המבצר המעופף הזה, ה-B-17 הזה, אמריקאי, שהוא היה בתצוגה אווירית בפורנבורו באנגליה, וכאן הוא חוזר חזרה כבר לכיוון ארצות הברית. אז בשדה תעופה הזה למעשה באותו יום הוא טס ואני טסנו לאיסלנד, לתדלק, מאיסלנד לגרינלנד, לגרינלנד אני אראה לכם אותו. עכשיו מעל האוקיינוס, אם הולך מנוע זה לא כל כך נעים, וגם לא צריך מיזוג אוויר. אם נוחתים נחיתת אונס במים, זה מספיק שם איזה 4-5 דקות וגמרנו, אי אפשר לנשום יותר. יורד את הטמפרטורה ואנחנו גמורים. אז לובשים חליפת ציפה. זו חליפה שכל הגוף איתה, אני אראה לכם אולי אותה בהמשך. וזה מחזיק אותך כאילו מעל המים, עד שבאים להציל אותך. זה הקטע היחידי, מסקוטלנד לאיסלנד, שלבשתי את זה, לא יכלתי יותר ללבוש את זה, זה ממש קשה. והיה גם סירת הצלה, כמובן יש לי אותה. מכאן, כמובן בטיסה הזאת, נחתתי באיסלנד, ברקיאביק. אז ככה זה נראה רקיאביק, אז שדה תעופה באמצע העיר. באמצע תל אביב, תחשבו, שדה תעופה למטוסים יחסית קלים, זה היה פעם שדה תעופה של הראשי של איסלנד, כעת זה בקפלאביק, כאן זה משרת את ה-General Aviation. וביקשתי מהשוטרת שבאה לקבל אותי, שתצלם אותי, אז זה אני מחליפת ציפה, על הגב יש פה איזה חלק שהוא מלא בקלקר, שהוא מציף את הראש מעל פני המים, אי אפשר לשבת עם זה בטיסה, אז זה הקטע האחרון. בכל אופן, אם כבר נחתתי באיסלנד, אז אני עושה קצת טיול באיסלנד, ואני משנה להם את השם. אני הייתי משנה את זה לסטימלנד. כאן כל מקום יוצא קיטור מהתחת, מהגזרים, הם לוקחים את הקיטור הזה ומכניסים אותו למחליפי חום, מזרימים את המים האלה חמים, ויש מים שהולכים לעיר שהם זורמים במעטפת של המחליף חום, סופגים את החום הזה, מחיים את המדרכות, נותן מים חמים לתושבים. סיפרתי לכם על זה שב-93, ב3 ימים חציתי את האוקיינוס, לא היה זמן להתארגן, לא כלום. הפעם היה לי זמן להתארגן שנה שלמה, אז אני לוקח גוגל ארץ, ואני מסתכל על כל שדה תעופה, לומד אותו, יכול לסובב אותה מפה, לראות כל דבר מה שיש. אז כשהוצאתי את הצילום הזה מגוגל זה נקרא סונדרסטורם פיורד, השדה תעופה הזה, אני ראיתי את העיוות הזה, אמרתי בטח עיוות של המצלמה. בפועל מסתבר שהייתי כאן, וגרתי כאן באחד הבתי מלון כאן, המפוארים, זה בתי מלון ברמה של קונטיינרים, אבל לוקחים מחיר כמו השדרה החמישית בניו יורק. בכל אופן, כשעמדתי שם, אז כאן איזה מטוס נוסעים גדול הסיע, נעלם פה בגלל השקע הזה, הסתובב, התחיל להמריא, ואז רואים אותו מחדש. אז זה יכלתי להתאמן ולראות. דבר נוסף, תראו, זו איסלנד, רקיאביק, כאן זה סונדרסטורם פיורד, הטיסה הזאת איזה 6 שעות, מכאן לכאן 2.5 שעות בערך. הבקר אומר לי כאן, תשמע, תפס בבקשה ל13,000 רגל. ואני אומר לו, בשביל מה לטפס? אני רואה הכל בסדר, אם אין לך התנגדות, אני נשאר בגובה הזה. הוא אומר לאחריותך, אתה נשאר כאן. למה אני אמרתי לו שאני רוצה להישאר? כי ראיתי שכבת עננים, אני מעל השכבת עננים. חשבתי שזה שכבת עננים, ככה זה נראה לי. ואני טס, ופתאום אני רואה מטוס ענקי טס מולי, מרחוק. ואני אומר, עוד מעט הוא יעלה מעליי, ואני מתקדם, אמרתי לכם 2.5 שעות טיסה, אז לפחות בשעה האחרונה, אני רואה את המטוס הזה מולי, והוא לא מתקדם,
עד שאני מתקרב אליו, אני רואה זה בכלל תחנת מקם, ואז הבנתי שזה לא עננים, זה קרח, והייתי אהבל שלא שמעתי בקולו של הפקח לטפס לגובה. עוד תמונה שאני אוהב מאוד, זה גרינלנד, שלה צריכים למעשה לקרוא איסלנד כי היא מלאה קרח, אבל זה האפשרות של הקרח. אני חושב שהיום זה נראה אחרת לגמרי, זה בשנת 2008, אין לי מושג איך זה נראה היום. וכאן אם אתם זוכרים את השדה תעופה, BGSF סונדרסטורם פיורד, זה הפיורד. כאן הים נכנס מין לשון ים כזאת, והשדה תעופה נמצא כאן באיזשהו מקום בסוף, זה נקרא סונדרסטורם פיורד. אופס, המדבר, מישהו יודע איפה המדבר הזה? לא. המדבר הזה זה בגרינלנד, בגרינלנד יש מדבר. עכשיו, מה זה השברים האלה? לפני איזה 30 שנה, שני מטוסים אמריקאים התנגשו אחד בשני. הטייסים ניצלו, הם צנחו וניצלו. אבל המטוסים, השאריות נמצאות כאן על הארץ. כשאתה ניגש אליהם, אתה מסתכל, זה כמו יצא אתמול בבית חרושת, שום חלודה, שום דבר, שום קורוזיה. בגלל היובש כאן, זה יבש כאן. ואם עומדים כאן, רואים גם את הנהר הזה, זה הנהר שבו המי שלגים, הקרחונים, נמסים וזורמים לאוקיינוס. מרוב התרגשות לא ישנתי טוב בלילה, וזה בשעה 1 בלילה. בשעה 1 בלילה ככה נראה גרינלנד, ב1 בלילה. תראו את התמונה הזאת, זה הכל אני מצלם מהמלון, מהמרפסת של המלון. כאן אתם רואים את המבצר המעופף, כאן אני עומד, תראו המנורה דולקת, זה אמצע הלילה, והשמש מאירה כאן. הלכתי לאיזה מסעדה, נכנסתי ב10, אכלתי, יצאתי 11-12, השמש בעיניים. ואז מסונדרסטורם פיורד בגרינלנד, טסתי לקנדה, למקום שנקרא איקלואיט. שם יושבים האינוביטים של קנדה, זה האינדיאנים של קנדה. מקום שאלוהים שכח אותו. אבל תראו איך זה נראה החוף של גרינלנד, שעוזבים את גרינלנד. ואז אני מגיע לאיקלואיט, או זה נקרא פורבישר ביי, על שם פורבישר שמצא את המקום הזה וזיהה אותו לראשונה. זה המלון, אני קורא לזה מלון קונטיינרים, אפילו צים הכינה כאן קונטיינרים, יצטרכו להרחיב. $300 ללילה, לא היום, בשנת 2008. וכאן גם קונים דלק. איך קונים כאן דלק? קונים לא לפי ליטרים, אלא לפי 1 חבית. אתה יכול לקבל חבית 1, 2, 3. אם הזמנת חבית, אתה צריך לצרוך את כל הכמות שלה. מה שנשאר בתוכה לא נכנס לך במטוס, הלך עליו, נשאר. אז אני תכננתי מראש, ידעתי את זה מראש, בחבית יש 208 ליטר, הטיסה מאיסלנד לאיקלואיט זה 2.5 שעות, תכננתי שיש לי דלק מקום גם לחבית הזאת וגם יהיה לי רזרבה. באתי כאן, נחתתי, מגיע מתדלק הזה, הבחור הזה, גלגל חבית שהיא 208 ליטר, אז רק הדלק בפנים שוקל איזה 150 קילו, ה-150 קילו, והפח גם כן שוקל משהו, איזה 170 קילו הוא צריך לוקח, מרים, יאשר אותו, מוציא מהאוטו משאבה, תוקע אותה, מחבר לבטריה, ואודרוג מתדלק אותי. סיפרתי לכם על הנתיב טיסה, אם אתם זוכרים אמרתי על הקטע הזה, אני אספר לכם יותר מאוחר. אז מה יש לנו בקטע הזה? למעשה אני תכננתי את הטיסה, ואני התייעצתי עם כל מיני אנשים. יש לי חברים באל על, היו באל על שעשו גם העברות של מטוסים, והם אמרו לי, תשמע, מגרינלנד, לא משנה, יש כמה נקודות בגרינלנד, אני לא יכול לנחות כאן, בגלל השדה שהוא קצר מדי, ואמרו לי, מכאן תטוס לגוס ביי, שזה שדה תעופה שעוזבים את קנדה, ומכאן תטוס לבנגור, כאן נכנסים לארצות הברית.
ואני שאלתי גם את הקנדים, הם אמרו לי, תטוס מקלואיט לגרנד ריבייר ומכאן לאושקוש. אז בדקתי, זה מוסיף לי 300 מייל. אז אמרתי, הקנדים לא יודעים מה שהם אומרים, בטוח יודעים. ושאלתי אותם, יש פה מלון? אמרו לי, כן, במעלה הדרך מהשדה תעופה, יש מלון, יש הכל, תסתדר. אמרתי, מה מבינים החבר'ה האלה שעשו, מה החברים שלי? יש חברים קנדים, הם גרים כאן, הם יודעים את הכל, ואז טסתי בנתיב הזה, במקום בנתיב הזה, את הסיפור בהמשך תבינו. בקיצור, טסתי, ואז הגעתי לשדה תעופה הזה, כאן, שנקרא לגרנד ריבייר, זה קוויבק, חבל קוויבק, מדברים רק צרפתית. וזה טיסה מכאן לכאן, איזה 5 שעות, קשות מאוד, קפיצות כל הדרך, ממש, תראו ככה זה נראה, זה מין סוואנה כזאת עם הכל ביצות, ושטחים שבהם יש זרמי אוויר עולים ויורדים, קפיצות ממש, ואני נוחת כאן, מסתבר שזה שדה האב של איזה חברת הובלה, שהיה מיועד כשבנו כאן סכר שנקרא סכר רדיסון, הם בנו את השדה תעופה הזה לצורך הסכר, ואחר כך הוא הפך להיות שדה תעופה האב של איזה חברה שעושה הובלות בתוך צפון אמריקה. אני נוחת כאן, מדבר עם הפקח במגדל, הוא אומר לי, תחנה כאן במקום הזה וזה וכדומה, ואני חונה ונעצר, ואז מגיע אליי פתאום טנדר, עם איזה איש כזה גדול, הוא אומר לי, אני קצין הביטחון כאן, כן, מה אתה רוצה? אני אומר, תשמע, אני באתי, אני רוצה לתדלק, או מחר לתדלק, לישון כאן לילה, ומחר להמשיך הלאה. הוא אומר, אוקיי, אתה רוצה שאני אסדר לך מלון? לא, בטח, סדר לי מלון, מה, אם אפשר? אז הוא נסע, חוזר אחרי 5 דקות, פנים נפולות, אומר לי, מצטער, בעיר יש 2 בתי מלון, שניהם מפוצצים, אי אפשר להכניס מסמר בפנים. אמרתי לו, תשמע, אל תדאג, הכל בסדר. יש לי מזרון אוויר, אני אנפח אותו, אני אשם אותו כאן, ואני אשן כאן, יש לי גם שק שינה. הוא אומר לי, אדוני, אתה לא מתקרב לכאן, לא ישן כאן בחוץ בכלל. אני אומר לו, למה? מה הבעיה? הוא אומר לי, תשמע, שדה תעופה הזה, אין לו גדר, ובחוץ מסתובבת משפחת דובים, הם ממש ייהנו מהבשר שלך. בקיצור ולעניין, אמרתי לו, תשמע, אז מה אני עושה? אני אומר לו, הוא אומר לי, תיכנס למטוס, טוס לשדה תעופה שכן כאן. אני אומר לו, תשמע, אחרי טיסה כזאת של כמה שעות שטסתי, אם אני עולה עוד פעם לטיסה, אני מתרסק. אין לי כוח לטוס, אני גמור, עייף, מותש, לא, זה לא יהיה אחראי מצידי בכלל לחשוב על לטוס, לא לטוס. אז הוא אומר לי, אתה יודע מה, אני אנסה לבדוק עוד משהו, הלך, בדק, ומצאו שזה מישהו ביטל, והצלחתי להתאכסן לבית מלון, שהבית מלון, אז זכרים שאמרתי לכם שיש בתי מלון במעלה הרחוב מהשדה תעופה, לא, זה מרחק 60 קילומטר. למזלי הוא נתן לי טרמפ עד לעיר, שעיר גם כן אני חושב שקוראים לה רדיסון, בגלל הסכר הזה, סכר רדיסון, או שלסכר קוראים רדיסון בגלל העיר. בכל אופן, ישנתי שמה, ולמחרת בבוקר, הוא ב-6 בבוקר נוסע לשדה תעופה, אז אמרתי לו, אני אסתדר, לקחתי מונית. גם כן סיפור. בקיצור, באתי בבוקר, חזרה, אכלתי ארוחת בוקר, הגעתי לשדה תעופה, ואני רוצה לטוס. אז אני אראה לכם מחדש כאן את המפה. אז לפי החברים שלי שהמליצו לי לטוס כאן דרך גוסביי ובנגור, הקנדים אמרו לי תטוס מכאן למקום שנקרא סוסן מארי. יש כאן פעמיים סוסן מארי, צד אחד אמריקאי וצד אחד קנדי. תטוס לצד האמריקאי. אז יש לי טלפון לווייני, אני מתקשר לאימיגריישן של השדה תעופה,
ואז הוא אומר לי, תגיד לי, מתי יצאת מארצות הברית? אני אומר לו, הייתי, לפני שנה הייתי. הוא אומר, מצטער, אתה לא יכול לנחות אצלי. אני לא יכול לעבוד לך כניסה, אלא אם יצאת בשבוע, שבועיים האחרונים, או בחודש האחרון. אז אני אמרתי לו, וואו, אז מה אני עושה? הוא אומר, לא יודע, אתה אצלי כאן לא יכול להיכנס. למזלי, יש שם איזו קבוצה של אנשים, וקודם כל הרגשתי חרא, שיצאתי אידיוט, שלא לקחתי את המסלול הזה. אפילו זה עוד 300 מייל, כעת אני צריך לטוס מכאן לכאן, זה גם יותר מזה, ומה עשיתי. אז בקיצור, בתוך השדה תעופה הזה של הגרנד ריבייר, נוחת פתאום מטוס, כזה פושפול, עם קבוצה של אנשים ממשרד החקלאות הקנדי. הם טסים מעל האגמים האלה הקטנים שראיתם, הם טסים מעל האגנים האלה ורואים אם יש שם דגים ענקיים. הם סופרים אותם ולפי זה הם נותנים רישיונות דייג. 3 אנשים שהם יושבים וצופים וטייס צעיר שהוא מטיס את המטוס. הוא אומר לי, אדוני, עזוב את שטויות, תטוס במקום לסוס סן-מארי, תטוס לגרין ביי, ייתנו לך להיכנס. ואכן טלפנתי לגרין ביי, שזה, בואו נראה אם רואים את זה כאן. לא. טסתי לגרין ביי, שזה כאן באיזשהו מקום. טלפנתי להם קודם כל, והאימיגריישן אומר לי, אף על פי שזה לא בסדר, תבוא. אני יודע שזה טיסה פעם אחת בחיים, תבוא לכאן ואני אתן לך להיכנס. ואכן, אני אומר לזה, אני צריך איך אני אטוס לשם, יש לי אומנם, במטוס יש לי מדפסת, ואני יכול להדפיס מהמחשב מפות חדשות והכל, ועל שעה 1 בצהריים, עד שאני אתארגן, זה לא אספיק, אני אצטרך לקחת וללכת לישון מחדש בעיר הזאת המרוחקת. ואז הוא אומר לי, עזוב שטויות, תכניס ל-GPS בקיצור גרין ביי, וטוס דורך ישר, וזה מה שעשיתי, טסתי גרין ביי, ונחתתי בגרין ביי, הייתי שם 3 ימים, ויצאתי לאושקוש, זה שדה התעופה אושקוש, כאן. בקיצור, באושקוש זה כמות אדירה של מטוסים מגיעה. ביום הראשון של הפתיחה או יום קודם מגיעים אלפי מטוסים, אבל גם יום קודם כל הזמן מגיעים מטוסים. ונחתתי שמה, הם מנחיתים באותה דקה, מנחיתים 4 מטוסים. 2 על מסלול אחד ו2 על מסלול הצולב, וצריך לפנות מיד. אני רוצה לצלם, התחלתי לצלם את המטוסים שירדו לפניי, מתחילים לסמן לי האנשים, לא, תמשיך מהר. ואכן זה מה שעשיתי כאן. החבר'ה שלי חיכו לי, חברים אמריקאים שידעו שאני מגיע, ועשו לי סרטון. האמריקאים ימצאו לי מקום חנייה מכובד ביותר. יש להם שער כזה ששם התחיל האושקוש, התחיל משם, והם העמידו אותי כאן. תכף הסרטון ייגמר, אז אני אראה לכם את זה. אז כאן זה השער הזה שמתקיים, זה בשנת 2008. הם הכינו לי שלטים של טרנס-אושיאניק הומבילס, מטוסים
מעבר לאוקיינוס, וסידרו לי מקום חניה במקום המכובד הזה. אז שואלים אותי אנשים, תגיד, למה המטוס עומד כאן? אז בדרך כלל התשובה שהוא משתחווה לברט רוטן, האיש שהמציא אותו, שתכנן אותו במקור. אז בא אליי איזה איש אחד דתי מאוד, ובאיזה אירוע שהשתתפתי, אמר לי, אוי ואבוי, משתחווים רק לאלוהים. אז בקיצור, המטוס הזה, למה הוא חונה ככה? כי המנוע מאחורה, אם לא יושב אף אחד בפנים, המטוס עומד, הגלגל פתוח הקדמי, המטוס יכול להתהפך אחורה. אז מרכינים את הגלגל הקדמי בשביל שהמטוס לא יתהפך. האמריקאים התרשמו מהטיסה שלי מארצות הברית והוציאו בשבילי מטוס צילום עם צוות של צלמים, עשו לי בוק של איזה 600 תמונות, שאחת מהם זה זו, אחת מהם זה זו, והאירוע התקיים במהלך שבוע, היו לי המון מבקרים, ישראלים, אמריקאים, כולל כאלה, ראיינו אותי בטלוויזיה שם בערוץ, בפוקס ניוז או משהו כזה, וחברים שלי, חברי עבר מלפני 20-30 שנה קודם, עוד מהצבא, ראו אותי בטלוויזיה, עלו על מטוסים ובאו לבקר אותי. בין היתר בא אליי איזה בחורצ'יק אחד שאני לא מכיר אותו בכלל, אומר לי, תשמע, אני קפטן בחברה אמריקאית, או טייס, או פרסט אופיסר, אני לא זוכר. אני יושב בסלון, אני רואה אותך, ישראלי, הגיע לאושקו של המטוס הזה, אני חייב לראות אותך. אני טס בחינם בטיסות, אם יש על בסיס מקום פנוי. טסתי ובא ואני פוגש אותך כאן. התלהבתי מהעניין. בכל אופן נגמר האירוע, ומגישים תוכנית טיסה. רוצה להגיש תוכנית טיסה. אז יש שם מין בודקה כזאת, צריף כזה, שאתה בא וממלא תוכנית טיסה, מתחילים למלא את הכל, ואני כותב, אני ממלא את הטופס, והוא מקליד אותו, אני נותן לו טופס ממולא, הוא מסתכל, כתוב 4X, אוסקר ינקי גולף. הוא מנסה להקליד, המערכת לא מקבלת, הוא אומר לי, מצטער, משהו כאן לא בסדר, זה לא מקבל. אמרתי לו, מה עושים? הוא אומר, בוא נרמה את המערכת, נוסיף לך N. כאילו את המטוס האמריקאי N נאמבר, והוא הוסיף N בהתחלה, ואז כשעליתי לטיסה, המראתי, ואני יוצא משטח השדה, מהאזור הזה, ואני עובר לבקרה האזורית, ואני אומר לו, שלום, אני 4X-ray, אוסקר ינקי גולף, הוא אומר לי, מצטער, אין לי שם כזה. אז אני אומר לו, רגע, האיש בהגשת תוכנית טיסה הוסיף נובמבר. כן, יש לי דבר כזה, מה אני יכול לעשות למענך? אז אני אומר לו, מה אתה יכול לעשות ממני? אני יושב כאן עם מזג אוויר מפחיד מצד שמאל וזה, אני צריך להגיע לסוסן מרי, מה אתה יכול לעשות? הוא אומר, אני יכול לייעץ לך שלא תיכנס למזג אוויר הזה. אני אומר לו, בכיף. הוא אומר לי, תטוס עד אגם מישיגן, תפנה שמאלה ותגיע והכל פנטסטי, וזה מה שעשיתי. וטסתי לסוסן מרי, הפעם הקנדי, עשיתי שם כניסה לקנדה, משם טסתי לאיקלואיט, ומשם חזרה ארצה. היו לי תקלות בדרך, הטייס אוטומטי, לא עבד, הייתי צריך להטיס ידנית רוב הדרך, מקנדה עד לארץ. נשבר לי שוב הכנס הקדמי, זה עלה כסף ובזבוז זמן רציני. בכל אופן נחתתי באיסלנד ונשבר לי שוב הכנס. כאן איזשהו צלם, ספוטר קוראים לזה, שעמד בצד, הוא עומד עם מצלמה שמצלמת המון תמונות בשנייה, הוא תפס את הגלגל באוויר. נשבר הגלגל ועף. אז אני הלכתי לתקן את זה כאן. איך תיקנתי אותו? טסתי לארצות הברית, חבר נתן לי שם זרוע כזאת חדשה, נסעתי לחבר אחר, עשיתי חלק מהעבודות, ובאתי חזרה לאיסלנד, והייתי צריך להרכיב. לא היה לי את הגלגל הזה, לא היה לי איתי. הייתי צריך להרכיב אותו במקום. ויש לי אפוקסי ויש לי את הכל איתי, אבל הטמפרטורה 6 מעלות. 6 מעלות צלזיוס, האפוקסי לא עובד, הוא צריך מינימום 23 מעלות, אולי גם 22 הוא עובד, אבל ב6 חבל על הזמן, זה ייקח 2-3 ימים. אז מה עשיתי? הלכתי לכל הפחי השפעה,
ולקחתי את הבקבוקים של המים, המים שאנשים זרקו, הלכתי למכשיר שעושה קפה, מילאתי את הבקבוקים, עשיתי את היציקת אפוקסי, שמתי את כמה בקבוקים סביב הגלגל, כיסיתי אותם במעיל, והמערכת עבדה, וזה התקיים. אחר כך הסתבר לי למה התקלה הזאת. באחת הטעויות, אני עשיתי שם כמה טעויות, ובקיצור, החלטתי שאני בונה מטוס חדש. והנה זה כבר המטוס החדש. אני מקווה שבמטוס הזה כבר יהיה לי פחות טעויות מהראשון. הוא פחות או יותר נראה ככה היום, אף על פי שהגוף כבר יותר צבוע, צבע יסוד. והמטוס הוא במצב של אם אני משקיע עליו 30 ימי עבודה רצופים מהבוקר עד הערב, הוא גמור. ככה נראה המנוע, ככה נראה לוח המכשירים החדש. ושאלות אתם לא יכולים לשאול כאן. אבל יש לי בפייסבוק קבוצת תעופה קלה, כבדה וספורטיבית בישראל. אם אני אאשר אתכם, אני מאשר רק כאלה שהם חשופים לגמרי, גם הפרופיל שלהם הכל חשוף, ואני רואה שזה לא מעוררים חשד, יכולים להיכנס ולשאול שאלות בנדון. אז תודה רבה לכל מי שהשקיע את הזמן וצפה.